החיים שלנו תותים, החיים שלנו תותים, החיים שלנו תותים, החיים שלנו תותים. שנה שלמה התכוננו, קשה, מרלוג חדש עברנו, קשה, את הכיתורים בסוף הפנמנו, קשה, מזה הרבה למדנו. קקים בלי סוף כל בוקר, קשה, לבנות לקומפיו סנטר, קשה, לעשות מבצע לסדר, קשה, 3:30, בסדר. צופית בבנק כבר שעתיים, קשה, ישיבות בכל יומיים, קשה, לקבל סחורה בצהריים, קשה, המלגזה מושבת ליום יומיים, כשהמלאי שוב חסר, קשה, הלקוח מקטר, קשה, עם כולם להסתדר, קשה, והוואטסאפ לא עוזר. אבל אין לנו זכות לגלי התלונן, הכל פה אחלה וברוך השם, כי החיים שלנו תותים, החיים שלנו תותים, החיים שלנו תותים, החיים שלנו תותים. צריך לקום בלילה, קשה, לברוס תורה בחיפה, קשה, המסעית לא זזה, קשה, אז במוסך היא נחה, קשה לשלוח פלייר, קשה, תפסיק להיות מופייר, קשה, לחזק את הצוותים, קשה, תעדש את המוצרים, הפגישה שלו מתארכת, קשה, לילדים צריך ללכת, קשה, לפרוק את הקונטיינר, קשה, והתקרה נוזלת, שוטף פלוס 60, קשה, להטמיע ממשקים, קשה, לקרוא את כל המיילים, קשה, כותרות בעיתונים. פתחנו, כיתרנו, קשקשנו מספיק, צחקנו לרוב, הקלטנו את הקליפ. עכשיו נחזור אחורה, עליכם יקרים, זמן לומר תודה. תודה לצוותים, תודה. על עמידה ביעדים, תודה. תודה על שירות ברמה, אנשים עם נשמה. תודה על הרוח, תודה. שלא רוצים לנוח, תודה. תודה על החגים, תודה. הימים כל כך קשים. תודה על כל האופי, תודה. תמיד שלנו תותים, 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 תמיד שלנו תותים.